טוב, היום בשעות הבוקר אנחנו קיבלנו אירוע של ירי, אירוע חמור. במהלך הבוקר בציר מרכזי בחיפה בוצע ירי על המנוח בשנות ה-50 לחייו. אנחנו מבינים שמדובר בסכסוך בין כנופיות פשע, משפחות פשע. תחנת חיפה עובדת כבר תקופה ארוכה על הסכסוך הזה. יש לנו הצלחות גדולות בסכסוך הזה, כולל מעצרים, כולל תפיסת אמל"ח. המנוח עצמו, יחד עם בני המשפחה, הוא רוחק מאזור חיפה והצענו לעזוב את אזור חיפה. חלק מהמשפחה קיבלו את ההצעה, המנוח עצמו לא קיבל את ההצעה. אתם מבינים שיש לנו קושי לשמור על כל אחד ואחד, אבל אנחנו עושים את כל מה שאנחנו צריכים לעשות, ואני מבטיח לכם שאנחנו נעשה הערכת מצב בכל זמן נתון כדי להוביל למי שעשה את הפיגוע הזה, פיגוע רע, שאנחנו לא נעבור לסדר היום לגבי האירוע הזה, ואני מאמין שאנחנו נגיע למי שביצע את העבירה.